עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל. פטפטפ, אני מתלהבת. מה, אחרי הרבה זמן שלא. כן. כן, פודקאסט מתלבשות על זה. אנחנו באחרי החגים. תקופה כזו של דברים שמתחדשים. בכל... הדוקטורט, אחרי הדוקטורט, בואי. אחרי הדוקטורט, אני רעות תורג'מן, איתי רחל גט סלמון, מה קורה וזה. בסדר, טוב, איזה כיף לחזור, נכון? אחרי הפסקה. <אח... הפסקה ארוכה. כן. כי עכשיו דוקטור, את כבר דוקטור? אפשר כאילו? לא, לא, זה? לא, יש לי עוד בחינה אני תמיד אומרת, אני מגישה את הזה עם דוקטור. טרם. <laughs> רחל <laughs> <laughs> גט סלמון. בקרוב. <laughs> טוב, זה קרוב. Be coming. To be continued, מה שנקרא. כן. טוב, אז אנחנו צוללות ישר לפרק. אני רוצה לומר שזה פרק שגם כן הגיע מאחת המאזינות. זוכרת? שלחתי לך כזה צילום מסך. נכון. ואמרתי, מה דעתך שאפשר לבחון את הנושא הזה בכמה וכמה אופנים. אז על מה אנחנו הולכות להתלבש היום? אני לא כל כך יודעת להגדיר את זה, אבל משהו כמו החזה הנשי ואופנה, או... אופנה של החזה הנשי. נכון, אופנה של החזה הנשי, החזה הנשי ואופנה. איך שלא מסתכלים על זה, הבחינת הקשר בין נשים לחזה שלהן, אני, זה מלווה אותי אה, מימים ימים, המאה שאני ילדה קטנה, יש לי תסביכים סביב הציצי, תסביכי אהבה, תסביכי שנאה, כן זקור, כן קטן, כן גדגול, כן נופל, כן אחרי לידות, כן הוא מצטמק, כן הוא מתנפח, כן הנקות, כן שאבו, כן שקיות שוקו, לא שקיות שוקו, כן חזיות פוש-אפ, לא חזיות פוש כן... לעשות סיליקון, לא לעשות סיליקון, להגדיל, להקטין. להוציא ما, את השתלים. להוציא את השתלים. <laughs> מה הסיפור סביב הפאקינג חזה נשי? וזה כל רק התסביכים שלנו, הנשים עם עצמנו. איפה המבט הגברי ומה שהוא עובר לאורך השנים, מחזה שופע לחזה שדוף, להירואין שהיא. הכול, אני מרגישה שהחזה שלנו סופג כל כך הרבה לאורך השנים וההיסטוריה, וההיסטור... ואנחנו ננסה ככה, זה נושא עצום וענק, ומרגיש לי כאילו שיש לו מיליון... חצים, ואנחנו ננסה ככה להביא את, ה, את המיטב שבמיטב, כל אחת מהזווית שלה. נכון. אז קודם כל חשוב להגיד שהחזה הנשי הוא כמו הגוף הנשי כולו וכמו הייצוג הנשי בכלל, הוא uh, תמיד מטופל. תמיד מטופל בכלים של התרבות, שאנחנו יודעות שהיא uh, מנוסחת בדרך כלל... כמעט תמיד, מתוך נקודת מבט גברית, uh, גברית שמחפצנת את הגוף הנשי. זאת אומרת, הגוף הנשי הוא משהו שדורש התייחסות כל הזמן, בשונה מהגוף הגברי או בפער עצום. אני מנה. לא חושבת שיש אזור uh, בגוף של הגבר שהוא uh, עשירית ממה שהחזה הנשי נכון. uh, סופג. Uh, באמת, אפילו לא, איזה עשירית? מאית. כאילו, באמת, זה כל הזמן החזה... עציץ קלח, השדיים, איך נקרא לזה? לא יודעת. הם אובייקט. נכון. אובייקט מיני. אובייקט אימהי. אוב... כל נכון הזמן מאוד, הם שם. נכון מאוד, אבל חשוב לדעת שבאבולוציה האנושית זה לא תמיד היה ככה. זאת אומרת, לפני ההזדקפות שלנו, בני אדם, ודיברנו על זה בפרקים שקשורים לנעליים ולרגליים mm -hmm. ולכל הסרט הזה, לפני כן, Uh, האזור שהיה הכי uh, בפוקוס בגוף הנשי היה אזור הישבן והאזורים ההרוגנים uh, שקשורים uh, אליו, האזורים התחתונים של הגוף הנשי. אבל למה בעצם ההתעסקות באזורים, uh, באזורים נשיים כאלה היא כל כך חשובה? אז uh, צריך להבין שמבחינה אבולוציונית, הגבר, הזכר, נמשך אל נקבה אה, בעקבות הפוטנציאל שהוא רואה בה mm -hmm. להולדה. Mm -hmm. להמשיך את הזרע שלו, את השרשרת שלו. ככה האדם תוכנת וככה הוא מתפקד. והיינו שמחות לחשוב שהשארנו, שבני האדם או שהזכרים שלנו השאירו את זה כשעוד היינו סוג של, את יודעת, אה, חיות כאלה, סוג של חיות. ועם ההתפתחות והקדמה, הדברים האלה נשארו מאחור. כי אנחנו באמת בשרשרת האבולוציה, עברנו להיות יצורים תבוניים, mm -hmm. ומה לנו עם אינסטינקטים של פוריות... כן, עלק. והמשך הדורות הבאים והמשך הזרע. אבל לא, בני האדם ממשיכים לעבוד הרבה פעמים על פי קודים שצרובים להם בדי.אן.איי האנושי. ו והיכולת של נקבה לשדר פוריות היא עדיין אה, רכיב חשוב במשיכה הגברית, ככה אומרים המחקרים. וחזה גדול במשך... אז, זהו, אז לפני תקופת ההזדקפות, כמו שאמרתי קודם, אזור האגן היה האזור שעליו ניתן mm -hmm. הדגש. על ידי בני המין השני, וכמובן שגם הנקבות היו דואגות לטפח אותו. ועם ההזדקפות האבולוציונית, המחקר מדגים ומראה איך האזור של החזה וגם השפתיים הפכו להיות שני האזורים המרכזיים להנכחת פוטנציאל פוריות. עכשיו, זה לא רק זה. זאת אומרת, עוד דבר שהוא מאוד חשוב כאן זה הצעירות. זאת אומרת, ככל שאת נקבה צעירה יותר, פוטנציאל הפוריות שלך הוא גבוה יותר. זה נכון ביולוגית. Mm -hmm. אנחנו יודעות שהיריון בשנות ה-20 לחייה של אישה הוא לא, כמו, אה, הוא לא קל ופשוט כמו הריון בשנות ה-40 שלה. כן. ולכן אה, אין יותר אה, שקוף ומדגים את הצעירות הזאת מאשר החזה. כי כמו שציינת קודם, נופל, זקוף, שקיות וכולי. היכולת של החזה להיות זקוף וזקור, הוא קשור לזה, אה, לגיל שלו. כן, אבל אני זוכרת שיש, כלומר, כשאני מסתכלת על כל תמונות הרנסאנס של נשים מאוד צעירות, איזה זקור ואיזה נעליים, הן התגאו בחזה שופע, כבד מאוד, עם צניחה מרשימה, ועדיין הן היו, כמה היוו נגיע תכף אה, ממש סמל לבריון וצעירות. אז אנחנו נגיע תכף לרנסאנס. אנחנו נגיע לרנסאנס, אבל עדיין, את לא תראי שם אה, שדיים נפולים. את לא תראי שזה מגיע לקו הפופיק. נכון, מה ש... זה חזה שופע וגדול, וכבד. אבל... וכבד. הוא, הוא כבד, וכבד. אבל הוא מאוד עגול, אין לו את התנוחה האליפטית. הוא מאוד עגול. נכון, גם, גם אין סימני מתיחה, יש חזה בדיוק. כבד עם סימני מתיחה. שם זה נראה פרש. הוא לא נשפך, הוא לא כמו בציורים של לוסיאן פרויד, שמצייר נשים עם חזה נופל ונשפך. ו... החזה הוא גדול, הוא שופע, תכף נגיע לזה, לתקופות האלה. ואולי באמת נתחיל בזה ש... במשך אה, התרבות המערבית, או מה שאנחנו מתייחסים היום בתרבות שלנו, למה קדם אליה, אה, אז כל הזמן יש התייחסות אל החזה. זה, זה חלק בלתי נפרד מה, אפילו מתיאור של מה זה בני אדם באותה תקופה. החזה האנשי הוא ממש מסמל את היכולת שלנו להציג את עצמנו, להציב את עצמנו ולהראות מי אנחנו. ואם אני מתחילה, שמה את האצבע קודם על מצרים, מצרים העתיקה, הגוף הנשי הוא גוף גבעולי, אה, די מלבני כזה. נכון, תמלנות בקליאופטרה כזה. נכון, והחזה שם הוא די שטוח. מה זה שטוח? פלאט. כן, כמעט קייט מוסי. כמעט ולא נראה. נכון. אה, אבל זה לא קייט מוסי במובן הזה של המלבניות הזאת. זאת אומרת, הוא לא שדוף, הוא גבעולי, אבל הוא לא שדוף, הוא, הוא רחב כזה. וזאת מצרים. אחר כך, בתקופה של אלף לפני הספירה, זו תקופה של מלחמות קשות, אנחנו רואים דווקא מודל של אישה דשנה, עגולה יותר ופוריה, ממש מראה פוריות. וההבדל בין שני התקופות האלה הוא מעניין, כי המחקר מראה, כשהעולם הוא במצב של סוציו-אקונומי טוב, כשיש רווחה, כשהכול משגשג, המודל הוא שדוף יותר. האישה תהיה רזה, החזה יהיה שטוח יותר, אין דאגות. ודווקא בתקופות של מלחמות, של רעב, של מגפות, אנחנו נראה שאידיאל היופי, המודל הנחשק, הוא מודל של אישה דשנה, מלאה, ובהתאמה, החזה שלה הרבה יותר גדול. מעניין. כן. Ee, כי, כי חוס, גם חוסר יציבות פוליטית, תכף נראה שגם בחוסר יציבות פוליטית, התשוקה היא לאישה עם חזה גדול. זה מאוד מאוד מעניין, ותכף גם נחשוב אה, בעקבות זה על, ה, על המצב שלנו היום במאה ה-21, שהוא מצב, אה, כן, מצב אנושי מרתק. אה, בכל אופן, אבל אם, אם אמרתי את ההבחנה הזאת, שהיא באמת סופר מרתקת, אה, אז אולי נמשיך ככה ונראה. אני עושה קפיצה מלפני הספירה, דווקא אל המאות ה-12 וה-13, שאלה מאות שההשפעה של הדת הייתה מאוד מאוד ניכרת, חוקי צניעות מאוד קשים ונוקשים, יש רעב גדול בעולם, יש צפיפות אוכלוסין, יש מחלות. וכאילו היה מתבקש לפי מה שאמרתי קודם, שהמודל יהיה אישה אה, עם שדיים גדולים וצ'נה וזה, אבל בגלל הנוכחות המסיבית של הדת בכל תרבות המערב, אנחנו דווקא רואים מודלים של נשים מאוד צנועות, מאוד מסתירות את הגוף שלהן, מאוד מתחמקות. מלהראות eh, חמוקים, eh, אבל הדבר הזה מתפוצץ בימי הביניים. ב-1300 יש תמותה מטורפת eh, מהרעב המאוד מאוד, מאוד eh, גדול, eh, ואידיאל היופי משתנה בקיצוניות, וזה אולי מה שאת מתכוונת, eh, אמרת רנסנס, אבל יכול להיות שזה כבר מה שאת מתכוונת eh, שם. כי אנחנו רואים נשים מלאות עם חזה ענק ובטן מאוד מאוד גדולה. כן. אבל בטן זקוקה לפרק משלה, אנחנו לא נעודד פה את הבטן. נכון, בטן זקוקה לפרק משלה ושפתיים זקוקים, זקוקים או זקוקות? זקוקות. זקוקות. שפה אחת, שתי, שפתיים. נכון, שפתיים זקוקות לפרק משלהם. אבל באמת החזה זה ממש מרתק, תשמעו איך לאורך התקופה... Uh, היום כשאני, כשאנחנו מדברים על בטן וחזה, אני מדמיינת את ליזו, כאילו באמת אין היום הרבה כן. מודלים, <laughs> אין היום את המודלים, ליזו היא גם מבחינתי כשמדברים על חזה, uh, אז, אז היא גם מציגה את החזה הנפול, נכון. הנבול, נכון. שזה מבחינתי, מאז ומתמיד, זה, זה הסריטה שלי, החזה, הצניחה של החזה, זה מבחינתי, אם אמרת פרשיות וצעירות וחיות, הצניחה של החזה, עכשיו, יש נשים שזה גנטי, יש נשים בנות עשרים, נכון. לפני לידות עם חזה... לא העניקו מעולם. לא העניקו מעולם, ומה שאנחנו קוראות לו שקיות שוקו, זה קיים. אבל לי זו, יש בה משהו באמת ש, שמתחבר לי למה שתיארת כרגע. הירכיים, האגן, הבטן, החזה, אבל לא החזה המלא, השופע. להפך, יש לך לה חזה גדול, כבד ומאוד מאוד מאוד נופל. <נופל גרביטציה>, גרביטציה. גרביטציה, והיא גם כן צעירה, והיא גם כן לפני לידות, ועדיין גרביטציה. נכון, ואנחנו צריכות לזכור שזה ממש עניין תרבותי. זאת אומרת, בתרבות, כל מה שאני אומרת עכשיו הוא נכון לתרבות המערבית, ואני מתייחסת <אח> אל התרבות המערבית. לצערנו, המחקר, רוב-רובו, זאת אומרת, בכל הדיסציפלינות, כל המחקר של מדעי הרוח, החברה, ואפילו גם הביולוגיה, ברובו הכמעט מוחלט מתייחס אל תרבות המערב, כן. אל מה שקורה במערב, אלא אם כן זה אנתרופולוגים שיוצאים עכשיו לחקור שבטים. בתרבויות מזרחיות, בתרבויות אפריקאיות, אנחנו לא נראה לא דברים לא. שונים לחלוטין, אבל האמת שגם בתרבות שלנו, בתרבות היהודית, אם אנחנו נקרא את שיר השירים ונפתח אותו ונראה... אז באמת החזה הנשי דווקא מתואר אה, כמו איך שתיארתי אותו קודם, שני שדיך כעופרים, אה, נכון תאומי זה. צבייה. צביעה, אה, צעירים, סגורים, רעננים, אבל בטנך סוגה בשושנים ערימת חיטים. זאת אומרת, הבטן היא ערימה, היא לא פלאט, היא רחוקה מזה כן. לגמרי. אה, ובאמת, מה שאת מציינת לגבי ליזו והנפילה הזאת, הוא מודל אה, של יופי מאוד מאוד. מאוד רווח בתרבויות אפריקאיות. זהו, אז זה, זה מודל יופי, בואו בוא, בוא ניישר את הקו. הצניחה הזו בתרבות אפריקאית נחשבת לנחשקת, יפה. נחשקת, נחשקת מאוד, ולא רק זה, אלא מי ששדע, קטנים וזכורים, <אח> היא אומללה. למה? זאת אומרת... כי... כי, כי מודל היופי, הוא חזה גדול <אח> דשן. <דול אח> כאילו לא כאילו לא... זה צונח. בלי קשר להיריון, <אח> לידה, פוריות וכולי. כן, אבל מה זה מדגים? זה מדגים שלא משנה באיזה תרבות את, הת, את תמיד צריכה להתיישר לפי הקוד. נכון. זה, זה לא משנה אם הדגם הוא חזה צונח ו ואליפטי וכבד וזה, או שהוא חזה זקור ללא סימני מתיחה, עגול מאוד וכולי. כן. תמיד. <אח> את עובדת לת... מול המודל, ותמיד <אח> את קורבן לעומתו איכשהו. וגם תמותי, כאילו, אם את לא מתאימה למודל, וחשקה נפשך מאוד להתאים למודל, ולהתאים ולה... לצו האופנה, ולהתאים למה שקורה סביבך, אז או שתעשי ניתוח, או שתעשי אי, חזיות פוש-אפ, או שתעשי ריפודים, לגמרי. או שתקטיני, שת... אבל לגמרי. זה על אחריות שלך. לגמרי, כאילו. לגמרי. אה... ואז באמת מימי הביניים עברנו לתקופת הרנסאנס, שהזכרת אותה, ושם... הסגידה לגוף המלא היא כבר בשיא עונה, ואנחנו מדברים על זה שהמודל לחזה הנשי בזמן הזה הוא בערך קאפסי-די. קאפסי זה מושלם, D זה כבר, או-או. <laughs> אוקיי, oh -oh. <laughs> <Okay>, ראות, <laughs> uh, קאפסי <-C laughs> d ובתקופת... אבל D uh... זה לא כזה גדול, רנסאנס אני מדמיינת לעצמי, לקשרי, כאילו, ממסית. אז זהו, אז, אז זה המקסימום D. זה מקסימום די, למרות D. שנדמה לנו שזה, שזה יותר. F. אבל למה נדמה לנו שזה יותר? כי כל הגוף mm -hmm. הוא בעצם הגלגל כזה, וחמוד כזה, וחמוק. הכל מלא חמוקים. ובתקופת הברוק שאחריה מגיע שיא של שמנמנות. Uh, כמודל uh, יופי נשי, כמובן, האור מאוד חיוור, uh, העדפה לשיער בעיר, הכל פה uh, הולך ב... ביחד, ב... אבל בברוק יש ניסיונות, רואים, בעיקר, אני מדברת בעיקר על פי uh, האומנות של אותה תקופה, כמה שהשמנמנות uh, uh, היא בשיאה, יש כל הזמן ניסיונות לשמור את החזה זקור. זאת אומרת, על אף שהודי, על אף שהכול, החזה אה, זקור, ויש תיעודים בספרי ההיסטוריה על כך שנשים מהמעמד הגבוה מסרבות להניק את ילדיהן. כדי שלא יצנח. כדי שחלילה הוא לא יצנח, כדי נכון. לעמוד ב, בסטנדרט. ואז מתפתחת לראשונה התופעה בעולם של מניקות, מניקות בשכר. עד אז היו, הייתה אישה מנקת, זה היה מאוד רווח ופופולרי גם בעולם העתיק. וכמובן שהאישה המנקת הייתה נחשבת אישה טובה יותר, כי היא... יש לה את מה שאין לחולניות, לאחרות, לאלה כן, שלא לא יכולות. כן, אבל כאן אנחנו מדברים על משהו אחר ומופרע לחלוטין. בדיוק. כאן אנחנו מדברים על... גוי צ'ניקי את הרחב הנולד, כן. כדי שלא יצנח לי אחרי זה. והיום, אולי... אגב... אולי. אולי זה, זה הדינוזאור של פונדקאית, כמו שמשפחת קרדישיאן אוהבת. כן. זאת אומרת, אני לא אטפיח את, את בטני ויהיו לי סימני מתיחה וורידים ברגליים וזבעות. תכף נגיע לקרדשיאן. אני בטוחה שאת תגיעי אליהם. אבל אני אומרת, הגלגול הזה של פונדקאית, לא, מ, לא ממקום של אני לא יכולה, mm -hmm. כמו שהיה פעם בעולם העתיק מנקת, אלא הגלגול של זה כי אני לא רוצה. ואגב, היום אני שומעת המון נשים, אומרות שזה גם כן גלגול של זה בוורסיה אחרת. אני אניק את הראשון את השנית השלישית, אני אחרי השלישי ניתוח. נשים ש... אומרות mm. את זה ויודעות כן. את זה, ולוקחות את זה בחשבון, כאילו את ההנקה. כאילו, קיקלתי את הגוף, כן. אני אתקן. אני, אין לי בעיה, אני אעניק 1, 2, 3, 4, 5, בשישי, בחמישי, ברביעי, אני יודעת שאני עושה כזה ליפט מדהים. קטן, וככה היא סוגרת הפינה, וככה נוח לה עם ההנקה. עד כדי כך קשה לנו לשאת את המחשבה של לקלקל, היום זה נחשב לקלקל, כי החזה... השקיות הס, שוקו, מן הסתם, זה לא אידיאל. היום זה נחשב לקלקל. לקלקל כלומר... לקלקל את הגוף. כל מה שעלול לקלקל היא לא את הגוף, את החזה. Mm -hmm. אנחנו מדברות פה על חזה, כל מה שנחשב לקלקל, אז אני אניק אותם, אני אקריב, אקריב כן, את החזה שלי, אני... ואז אני אדאג לעצמי <laughs> וירים אותו. והיום <laughs> יש באמת ניתוחים, <laughs> היום יש טרנד כזה של מאמי, מאמי תמי, לא יודעת איך הוא קורא לזה, מאמי ימי, מאמי, לא יודעת, יש מנתח פלסטי, אני משתפת אותו באינסטגרם שלי, שזה מה שהוא עושה. עושה את הניתוחים הקטנטנים האלה תיקונים לנשים. תיקונים לאימהות. תיקונים, בדיוק. הוא מתקן אימהות. זה לא עכשיו נשים שהן 130 ורוצות להיות uh, 65 קילו. זה פשוט תיקונים לאימהות, והניתוח הכי מבוקש, הכי כאילו, כאילו פופולרי, זה באמת החזה. תקטין לי אותו, תגדיל לי אותו, תרים לי אותו, תוציא לי את השתלים, תעשה לי טבעי, תעשה לי... כל... עכשיו, עכשיו נדבר תכף על הטרנד בעולם של היום, מה הטרנד, אבל זה מדהים עד כמה תמיד מרגישות צורך לתקן את החזה. לא משנה אם את לפני היריון, או אחרי היריון, או מניקה, או לא מניקה. או יש לך ניצ... מהרגע שצמחו לי ניצנים, יש לי יחסי אהבה, שנאה, עם החזה שלי, כן. זה די מדהים, בעיקר כן. שנאה. אבל מהרגע שהוא נוכח, אני זוכרת ממש קודם כל את היום שכאילו שהרגשתי, גם שצומח לי החזה, זה כואב, וכאילו זה, זה די טראומטי, כזה לי היה בכל אופן, אבל מאז יש את האהבה, יחסי אהבה, שנאה, ואני אומרת, אלוהים שתשמורה. מה הולך <חירים>, סביב מה זה? תראי, מה שאת מתארת על עצמך הוא מחנה משותף מאוד מאוד רחב וגדול לבנות מכל העולם, ומחקרים בשנות ה-90 שהתעסקו, מחקרים פמיניסטיים שהתעסקו בגוף הנשי, ביקשו לבדוק למה אה, נשים הן אה, פחות זקופות מגברים. למה הן הולכות פחות זקוף, יושבות פחות זקוף, ראו שזאת שיטה mm -hmm. שבעצם... ואחת, לא הסיבות, ואחת הסיבות לכך היא בעצם צמיחת החזה בנערות, שבנות מתביישות במה שקורה mm -hmm. להן פתאום ומנסות להסתיר. ובאמת התסבוך הזה סביב התסבוך. החזה הוא, הוא תופעה כלל עולמית, שוב, אני מדברת על המערב. נכון. <laughs> <laughs> תופעה כלל עולמית, ותכף אנחנו נפגוש מקרה קיצוני כזה, עוד מעט אני אדבר עליו. אבל אם אני חוזרת אל הברוק, שם לראשונה אנחנו פוגשים, אני בטוחה שזה היה גם לפני, אבל לראשונה אנחנו פוגשים תיעוד של אותן נשים שלא לא מניקות וכולי, אנחנו פוגשים תיעוד של ניסיונות להשתמש בחומרים ולקשור mm -hmm. את עצמך. כדי שהחזה יהיה זקוף, זקור, mm -hmm. מלא, ועדיין מלא. זאת אומרת, יש ממש תיעודים של כל מיני משחות וכל מיני דברים כאלה, וקראתי איזה מין פסקה כזאת שמצאתי בתוך מחקר של היסטוריון אנגלי על כל מיני משחות כל מיני חומרים מגעילים, שאני אפילו לא יודעת איך שמה לתרגם הם אותם אמורים להעמיד את ה... כן, שזה כאילו היה אמור לגרום לך למיצוק ול... כן. כן. בתקופה הוויקטוריאנית של המאה ה-19, פתאום הייתה הפריחה של המכוך, שאנחנו יודעות שמכוך הומצא במאה ה-16, אבל הוא היה כזה בקטנה, הוא עוד לא היה כל כך בשימוש מסיבי. במאה ה-19 המכוך מתפוצץ. איך לא עשינו... נעשה על מכוך חייב. מאוד מוזר. השדיים במאה ה-19 הם מרכב, מרכז הגוף הנשי. ממש הופכים להיות המרכז, ואני חושבת שמה שאת פתחת בו... בפרק הזה, שזה כאילו תמיד בפוקוס, קורא מתחולל במאה ה-19, זה הפוקוס. כי מכוך זה הט. את מתה במותניים, כאילו, הכל חנוק, הכל חנות, ומה שהמראה מתפרץ, גם אם יש לך צ'אפ A או B איכשהו. נכון, הדימוי הרובר של הגוף הוא רחב, הוא מלא, אבל עדיין הפוקוס הוא על החזה, למרות שהמכוך גורם גם לאגן להיות רחב. נכון, הוא בעצם מצמצם את המותניים. נכון. שנו... ו שעון יש... חול. כן, <laughs> בדיוק שעון חול, אבל עדיין מה שבמרכז זה החזה ופחות האגן. אה, וזה הגיע במאה ה-19, זמן השדיים המלאכותיים. אה, לראשונה בהיסטוריה האנושית. אה, אנחנו נראה כל מיני, אה, אני לא יודעת, טכנולוגיות הכי לואו-טק. כדי שנקראו, במחקר קוראים להם משפרי שדיים. זה השם. איזה מזעזע כל מיני תומכות וכל מיני דברים ששמים ומכל מיני חומרים נורא נורא מצחיקים. וראיתי כזה תיעוד למכשיר שהוא כמו פומפה, שנשים היו פשוט יוצרות ואקום. על כל שד, שד שלהם, ולוחצות אותו חזק ופאק, כאילו עושה עוד כך, כי האמינו וחשבו. נכת בוסט כזה. בדיוק, שזה ממלא, זה מנפח, נפח. זה מעמיד, זה מאוד מאוד מוביל. תקשיבי, מפליט. זה לא מפתיע אותי. אז זה היה פומפה, והיום יש את דוקטור קליין, שמחדי... ש... ש... שדוחפים את, ה... כן. את שקי הסיליקון. כן. כאילו, אין פה... את לא אומרת שום דבר שלא נעשה היום. גם הה... הה... המשחות והזה, אז היום אנחנו מכירים... את הסלוטייפים, כלומר, היום ממש יש, יש פתרונות נכן. לחזה אה, נופל, פשוט להדביק על עצמך, לכרוך את עצמך עם סלוטייפ, אפילו יש כמה גוונים, לקים, יש כמה גוונים של, שעם של, של דבק. שעם הבגד שלך שקוף. בדיוק, עם הבגד שקוף, אם עם התקיעת עור, את בגוון, כלומר, יש ממש כמה טונים מדהים. של דבק, שאת פשוט מדביקה אותו מהחזה על הפיטמה, מהדקת סביב הכתפיים. והחזה, כלומר, הכל כדי לייצר את המראה... אין צורך בכל המבנה של חזייה. נכון, בלי חזייה, אבל הכל למען אותו מראה אה, גם מלא, אבל גם אה, נטול צניחה. אז יש, כאילו, פומפה זה הכל אהלן אהלן, היום אנחנו עושים דברים, פומפה יכול להישמע... מזעזע. מזעזע, אבל בואו, היום אנחנו עושות דברים לא פחות מזעזעים. את צודקת. דוחפות סיליקונים, מדביקות עם מסקן את השדיים, דוחסות אותם כאילו יום שלם ב... חזיות, כאילו זה לא פחות מופרע נכון, שחושבים חזיה, על זה. נכון, חזיה, חזיה היא מכשיר טכנולוגי לא פחות מופרע מפומפה. לא חד משמעית. לא פחות מופרע. ולא ש פחות מופרע ממחוך. יום שלם להיות uh, חנותה בחזיה. ברזלים. ברזלים, <laughs> קרסים <laughs> על הכתפיים. <laughs> לפעמים יש אפילו סימנים, <laughs> נשים <laughs> עם חזה <laughs> כבד, יש <laughs> להם סימנים. בעיות אני, תמיד אומרת, גב. אני תמיד אומרת שהרגע שפותחות את החזייה בסוף היום זה המבדיל בין קודש לחול <laughs> של החילונים. בדוק. <laughs> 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 איזה כיף, זה... אבל היו גם תקופות אחרות בהיסטוריה, והתקופות האלה הן לא פחות מדכאות, כמו למשל תחילת המאה ה-20. הנה היא עוד במאה ה-20 תתקדמי. אבל זה נורא מעניין, כי בתחילת המאה ה-20, הניצנים הראשונים של הפמיניזם, הגוף, הנשי, הוא נערי, הוא גברי, הוא רוצה להיות גברי. חלום. חלום? אני מתה על זה. אוקיי, זאת שאלה, אבל בתקופה הזאת אנחנו רואים הרחקה. השלה, התרחקות ממש מסממנים נשים, גוף ונערי, מטשטשים את המותן כדי להיות כמה שיותר mm -hmm. מלבניות. החזה הוא, הוא שטוח. יש גם נשים שכורחות בדים דיוק. סביב החזה כאן כדי להשטיח. בדיוק, אנחנו נראה חזיית תחבושות. נכון, תחבושות, סליחה, לא כי השתחררנו בד... מהמחור והכול נשפך וכזה זה, אבל מה תעשי אם יש לך חזה גדול? איך לא נגרום גדול? לעצמנו סבל? מה הדבר הבא שיגרום לנו לסבול? בדיוק, וזה מתעצם במלחמת העולם הראשונה. למה שלא נחנות את עצמנו, <laughs> מה רע? במלחמת העולם הראשונה, שכל הגברים נעלמים והן מתחילות ללבוש את הבגדים שלהם מהארון. הזכרנו את זה בכמה נכון. מהפרקים שלנו. ואת לא יכולה בבגדים האלה להיות נשית. איש. את חייבת לסגור את הדבר הזה אני... שקופץ לך מהגוף איכשהו כדי להתאים. אל, ה, אל הבגד החדש שאת לובשת, וזה מה שקורה. ובתחילת המאה ה-20 אנחנו נראה לראשונה בתולדות האנושות, לפחות המתועד, ניתוח ראשון להקטנת חזה. להקטנת. ואיך לא? הניתוח הראשון הזה התבצע בגבר. בגבר. מעניין. מאוד. הגבר הזה היה נסיך צרפתי שהוא סבל מגינקומסטיה, שזה בעצם מחלה הורמונלית כזאת שגורמת לגברים להתפתחות של שומן באזור החזה, אנחנו מכירים את זה. נכון, מנסבורב היום אנחנו מכירים, ואגב גם היום יש הליך כזה, כאילו זה לא נקרא קטנת חזה, פשוט הוצאה של תאי שומן, תופרים, סוגרים, פיטמה. חזה שטוח. בדיוק, אבל למה אז זה נקרא קטנת חזה? בגלל שמאותו רגע שזה מבוצע בגבר הזה... פתאום היה אטרף. כולנו רוצות. רב. בדיוק, כולן רוצות, רוצות. ונשים החלו אה, אחת אה, אחרי השנייה אה, לעשות את זה, וזה פשוט אה, מדהים שאפילו משהו שהוא כל כך משוייך לנשיות, התחיל אותו גבר. כן. <laughs> זה, <laughs> לא, הוא הראשון. <laughs> לא, אבל סליחה, זה אנחנו, סליחה, זה אנחנו הטומטומיות. נכון. <laughs> עם <laughs> כל הכבוד, אפשר להאשים אותם בהמון דברים, אבל די, יש גבול לטומטומיות ולזה. <laughs> <laughs> סליחה, האשמת הקורבן, כן? בדיוק הפוך. הוא אבל... היה הראשון, כמובן שהמנתח היה גבר. הכל גבר, <gibberish> ما, <gibberish> מה דחוף לך עכשיו? ברור. מה דחוף לך לרוץ לעשות את okay, זה? אוקיי, אז 1930 עד 1950. בתקופת תור הזהב של הוליווד, תדמיינו את מרלין מונרו בתקופה העגולה שלה. נכון. כל הגלם והזוהר, הגוף הוא עסיסי, קרבי כזה, והחזה הגדול אבל... מאוד. כן, אבל גם כשאת אומרת עסיסי, זה לא עכשיו עסיסי, זה עסיסי עשוי עם פרופורציות בוא... לעילה ולעילה, שלא, שלא ישתמע שהוא עסיסי כזה, ליזו. ברור, אבל עדיין המותניים הן כן צרות ומודגשות. נכון. חציות עיפרון למשל, מאוד אדוקות במותן. אבל זה, יש ביטנונית ויש טוסיק. זה לא הסיסי שאינו ממשטר, זה הסיסי. זה לא שמן, זה, זה הסיסי. זה, זה הסיסי, אבל גם הרעש... זה הרי הגלגל. הס... נכון, אבל גם הגלגלות הזו, ש... ש... גם כשאומרים לי מרלין מונרו, בתקופה הגלגלה שלה, אני לא רואה מישהי שמנה, אני רואה עדיין מישהי... כן, היא, אבל היא, אבל היא, היא במידה היא 40, 42, כן? רעות. אוקיי, לי היא נראית 36-8 בתקופות לא. העגולות בתקופות שלה. בתקופות הרזות שלה. אוקיי, okay, והחזה שלה זקור. החזה גדול, אבל עומד. זקור. אה, וגם נעשה אה, קצת משולש. כן, נכון, נחיירות. יש את השמלה שקים קיי לבשה לא מזמן לזה, אז יש את השמלה שמרלין ממרו שרה לקנדי אה, יום הולדת שמח. Happy הפ... נכון, והשמלה שקפקפה. והחזה שלה, אני לא יודעת אפילו איך אפשר לעשות את זה, פתאום חזה משולה. איך? אבל הוא היה עגול עד לפני דקה. איך זה כאילו הגוף האנושי משתנה במאוד בהתאם לאופנה, כשהאופנה היא עגולה, איכשהו כל הנשים עם חזה עגול, כשהאופנה פתאום משולשת, פתאום את, את רואה במגזין, פתאום החזה, גם אדונה, פתאום היא עם חזה משולש, בלי קשר ל, ל, לחזיה. לגוטייה. לחזייה. אז קודם כל החזייה נעשתה במשולשים. הגזרות שלה היו משולשות, ככה כן. שזה לא יוצר קאפגול, אלא זה יוצר משולש. משולש עם קודקוד. זה דבר אחד. יואו, זה מזעזע זה. ודבר שני, את צודקת, זה... הגוף האנושי, ונסתכל על סתגלטן. כל הזה, הוא סתגלטן. הוא סתגלטן, והוא מגיב אל האופנה. שזה מיינד בלואוינג. כן? הגוף, בוא, בוא נחזור על זה, הגוף האנושי מגיב לאופנה. כאילו, באמת, זה, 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 זה מעורר, זה יכול לעורר, זה... זה... זה, זה מדהים, אבל זה קורה. נכון מאוד. שהאופנה היא עגולה, שהאופנה אה, היא אה, זה, שהאופנה אה, היא משולשים. אז הגוף מגיב. מגיב לכך. ממש. וכשהאופנה היא להיות עם חזה שטוח, אז אנחנו נראה שבאמת יש יותר חזה שטוח. זה לא יאומן. אה, מלחמת העולם השנייה מדלדלת את הגברים, ונשים אה, צריכות להפגין נשיות מוגברת, וזה חוזר למה שאמרתי בתחילת הפרק, שכשהעולם בצרות, אז המודל הוא... אישה יותר עסיסית, mm -hmm. הגלגלה, שמראה פוריות, המשכיות לעולם. כן. כן. ושוב, תראי, זה ממשיך את האינסטינקטים החייתיים שלנו, לא יאומן. וזה עד כדי כך שנשים יפניות, בזמן הכיבוש האמריקאי שם, הן רוצות למצוא חן כן בעיני החיילים האמריקאים, ואיך הן עושות את זה? הן פשוט עושות ניתוחים. להגדלת החזה שלהם, אנחנו יודעות שיפניות הן יותר שטוחות מהמודל המערבי הרווח, והן ונוסעות מתחילות בניתוחי הגדלה מאוד מאוד מסוכנים, עם שתלים שנעשו מחומרים שהיום אנחנו יודעים לא שהם בהם אפילו. ממש מסוכנים, <אח> וקורים שם כל מיני עניינים וכולי, אבל עדיין אותו מודל של מרלין מורו שבאמת משפיע על העולם, מגיע לשם, וזה ברור שזה מה שגבר אמריקאי רוצה, mm -hmm. וכדי להמשיך את העולם, אז זה מה שאנחנו uh, עושות. כן. אם גבר אמריקאי רוצה, מי אנחנו ש... בדיוק. כאילו, נגיד לו פאק-אוף, פשוט uh, נשתיל בדיוק. חומרים מסוכנים אל <laughs> תוך <laughs> הגוף שלנו. כן, ושנות החמישים נגמרות, ומגיעות שנות השישים העליזות. ולמה אני אומרת עליזות? כי אוכלוסיית העולם גדלה באופן משמעותי מאז מלחמת העולם השנייה. הפוריות נדחקת. החוצה, היא לא מעניינת אף 360, אחד. חלק ה-60-70 זה כבר וייבאחר. ואז אנחנו נראה מודל גוף אחר לחלוטין. שוב, חזרנו לנערי, אבל לא לנערי של מרלן דיטריך, של 1920. Mm -hmm. לא, no, אני רואה אלא... טוויגי כזה. טוויגי, בדיוק. בדיוק קטן, ממש נערי. אין חזה, הוא לא, לא קיים, אין התייחסות אליו בכלל. אני לא יכולה לשאת את זה, באמת, טוויגי, אני, אני חושבת שהמודל הזה זה הכי סנוי עליי, יש מלא מודלים נשים באמת מעניין, למה? ש... כי אני לא יכולה, אני בחיים לא אהיה שם. אבל את נורא שם. אני נורא לא... נורא נמוכה, לא, נורא קטנה. לא, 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 <laughs> לא יש, לי, יש לה, היא מאוד גבעולית. ולי יש ירחיים, ולי יש חזה, ואני יותר כאילו באסכולת מונרו מבחינת הגוף מאשר טוויגי, ותמיד תמיד תמיד רציתי להיות טוויגי. קייט מוס, שאם אנחנו קופצים כזה לניינטיז, אבל המודל הזה של טוויגי, הגבעוליות, הספק, כאילו עם ה... לא אמינית. אנדרוגיניות, זאת אנדרוגיניות. בדיוק, באתי להגיד אמינית, אבל זה לא אמינית, אנדרוגיניות. זה משהו שלדעתי זה הכי הרבה עושה עוול לנשות העולם. זה הכי רחוק, לדעתי, יש, הרבה, יש כמה, כמה וכמה מודלים של עשיות. דיברנו שישיות. על זה בפרק שדנו בטומבוי. אבל זה, זה הכי רחוק. כן. כאילו טוויגי, גם מבחינת החזה. די, איך אפשר להגיע לכזה חזה קטן? איך אפשר להגיע איך אפשר לכזה? לכזה כזה קטן, כזה טוויגי זקור? טוויגי במקרה נולדה ככה. בדיוק, גם קייט אבל דם מה שתמך מאוד בדימוי הזה מבחינת אופנה, היה באמת האוברסייז ושמלות טוויגי, שאם תשימי לב, באזור החזה הן פשוט אה, איכשהו מתחמקות. מהאזור הזה. כן, כל ה... הם, כזה, נכון, זה מאוד מלבני, מאוד מעוגה. נכון, גורם לחזה, בעצם גם אם הוא יש חזה, הוא, הוא לא נוכח, הוא נעלם כן. בתוך כן. הבגד. אז באמת הדימוי האישה-ילדה הזה, הוא מאוד מאוד תופס ורווח, וגם ממשיך קצת לתוך העשור הבא אחריו בשנות ה-70. אבל בשנות ה-80 מגיע עידן הסופר מודלס שלנו, סינדי נכון. קורפורד וקלאודיה שיפר. סינדי נעמי, קלאודיה. בדיוק, זה גוף ספורטיבי, זה זקור מאוד, אתלטיות, נכון, יש לך זה. יש חזה, אבל עדיין... מיטויגי. מאוד רחוק מטוויגי. מאוד רחוק מטוויגי, אבל עדיין. החזה, יש חזה, אבל זה מזכיר לי קצת את הבאור. גם אם הוא... הוא eh, בינוני. גם אם הוא מלא, בינוני מלא, הוא זקור, הוא נטול צניחה, נכון. הוא מאוד במקום, הוא משדר פרשיות. ולא שפיעות. לא שפע, שפע מטורף. הוא לא שפע, הוא לא ממסיתא. נכון. פשוט יש חזה, גם אין אליו התייחסות מדי, כלומר, הוא לא מקור ה... Uh, התאווה נכון. והסקסיות, העיניים לא נשואות לחזה, הוא פשוט יותר נוכח כן. מאשר טוויגי. כל הגוף טוויגי. הוא קצת יותר סיסי. כן, הסיסי. כן. אני מדמיינת את הקליפ של ג'ורד מייקל האייקוני, שכולן צועדות על הראנוויי, כן. אז כזה, ממש את רואה את הנוכחות שלהם, אבל אין התייחסות לחזה, הוא פשוט שם עם נוכחות מעט יותר מטוויגי סטייל. נכון. חזה. ובשנות ה-90 העולם äh, מתפוצץ, העולם המערבי, אמריקה מתפוצצת, קלווין קליין וזה, וכמו שאמרנו קודם, בשנים של שפע, חוסר דאגות וחוסר מחסור, אה, אנחנו הולכים לכיוון מאוד אה, פלאט של גוף נשי. והנה, קייט מוס שלך מגיעה. נכון, קייט מוס, אהובת לי ביד היום, אני מעריצה אותה. אמרתי את זה בכמה וכמה פרקים. אמרת. ואני שיק. נכון, ההרואין שיק, וכאילו די, באמת אין לי כוח להרואין שיק, אבל אין, זה היה וזה התפוצץ, והחזה הנשי פתאום באמת פנייה, מיותר, אבל איך אפשר להפוך משהו מיותר לנחשק? את מבינה מה אני אומרת? הוא מיותר, הוא נעלם, אבל זה הפך להיות... הנחשק, זה הפך להיות הדבר. דיברנו קודם על הקטנות אומרת, החזה של תחילת המאה ה-20. נכון, uh, ואני 10. אומרת איזו השפעה קלוקלת וכמה תסכול ויגון ומרמור. אני גדלתי בניינטיז, באייטיז, וואטאבר, אבל כמה מרמור ספגתי סביב המודל הזה. כאילו, תחשבי שדורות שלמים, אגב, גם המאזינה היא סביב הגילאים שלנו כזה, שהיא גדלה גם כן סביב קייט מורס וקלווין קליין וההרואין שיק והפלט, פלט, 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 פלט הזה. ומה עושה מישהי שאין לה פלט, שהיא מידה B, סליחה, C, D, E, F, יש גם G, כאילו מה עושות אנשים, בדיוק, דאבל-D. דאבל-E, דאבל-D, מה עושות הנשים האלה שגדלות לתוך דור שמקדש הדרך הזה? מה שהן עושות, הן מחכות עשר שנים. ובשנות האלפיים ג'ניפר לופז, מריה קארי, הן פשוט משנות את כל הסיפור. כאן עשר שנים, והנה את בת שלושים. בדיוק, פשוט כמו באופנה כמו באופנה. חכי רגע. חכי רגע. הכל יסתדר. אל תקשיבו, כי בדיוק אנחנו, כמובן שזה בצחוק. אימא'ל'ה, תחשבי לגדול עשור שלם בתסכול ובמרמור הזה. אני זוכרת את עצמי חיים שלמים, הייתי מינימייזר. <תובן> כל הזמן, היה לי, אה, התפתחתי מאוד מאוחר, ורק בכיתה ט' כזה צמחו לי, אה, בחטא הייתי שטוחה, ובט' כולם בום. הלסת שלהם נפלה בום, הגעתי עם ציצים <laughs> כאילו ב ברמה של D, <laughs> שאחר כך הוא התפתח גם ל-D פלאס. לא משנה, אני זוכרת את עצמי, כל תקופת הנערות, כל הזמן, מסתירה, חובשת, עם מינימייזר של טריומף, הייתי קונה כל שנה שלושה דגמים, ניוד לבן שחור. קבוע, מינימייזר, אני, אני רוצה את המראה הפלט, אני רוצה מדהים. אני רוצה קייט מוס, אבל, אבל אני דאבל די, ואני מטר וחצי, אז את יכולה לדחוף את הרצונות לתחת, אבל את מבינה איזה סבל זה? כאילו, את אומרת, דדדד... לא, נשים, דורות שלמים, שלא נולדו עם קייט מוס, או טוויגי, או וואטאבר, פשוט הרגשתי שאני... לא יכלתי להתלבש כמו שאני רוצה, לא יכולתי, אני תמיד הייתי כמהה לטנקטופ האלה, לגופיות עם הכתפיות הדקות. ספגטי. ספגטי, וזה היה החלום שלי, להצליח למסמר לוק של גופיית ספגטי, וזה לא קרה, כי המינימייזר, למי שלא מכירה, יש לזה, זה סבתא, כאילו, הכתפיות הכי עבות, זה חונק אותך, זה כמעט עד עכשיו. זה סד, זה סד. זה סד עינויים, ולכי תתלבשי, ומי שאוהבת אופנה, לכי תתלבשי, ולכי תהיי בסטייל, אבל איזה סטייל, כולם פלאט במגזינים, וכולם פלאט בזה. אבל ראות, מה שאת מתארת, זה מה שתתאר... אני בקיצור הייתי קורבן. כן, זה מה שתתאר כל אישה, סלש נערה, סלש ילדה, קורבן. בכל תקופה אחרת שיש בה... מודל כן. מאוד מאוד ברור. כן, נעצבתי. ואגב, في. אם את מדברת על זה כבר, אני רוצה לציין שבברזיל המודל הנכון לאישה יפה mm -hmm. הוא אישה עם חזה קטן. עד כמה שאנחנו נהיה בשוק, סליחה, כי קרנבל בברזיל. היא, כי הגוף הברזילאי הוא גוף שופע. ובנות הנשים ממעמד גבוה כמעט ולא תראי. עם uh, מידות uh, חזה גדולות, וזה מאוד פופולרי ורווח שהורים... לבנות שלהם, בנות ה-15, יעניקו במתנה ליום הולדת, נ... כי זה הגיל שממנו אפשר להתחיל שם, ניתוח בתחיקה. ניתוח הקטנה. ניתוח להקטנת חזה. זה מאוד רווח בקרב המעמדות הגבוהים. זאת, מתנה, זאת המתנה הפופולרית לגיל אני חמש עשרה. אני הייתי שמחה בגיל 15, חמש... <laughs> שישבו ממני. היום למדתי להסתדר איתם, וגם הם קטנו עם השנים, כי הריונות, לידות, תרזית, ילית, טה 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 אז היום זה כבר כאילו באמת... פופורציונלי זה אמור ועוד ילד דברים. זה לא כמו להיות בכיתה ט'. נכון, אה, נכון, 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 אבל אני, אני רק רוצה, לת... אני מתחברת לזה שהמאזינה כתבה לנו, ל, לטקסט שהמאזינה כתבה לנו, שזה באמת, השיח סביב החזה הנשי הוא מאוד ממשטר. אז יש את ג'ניפר לופז, ויש את מריה קרי, ויש את עידן, אבל מייד... זה בשנות מיד... האלפיים, אנחנו נחווה פריחה מאוד מאוד גדולה של ניתוחי... הגדלת חזה. נכון. זה נעשה באמת, כמו שאמרת קודם, לניתוח, לניתוח הפופולרי בעולם, נכון. אה, והשתלים נעשים <laughs> לאביזרים הכי נחשקים שיש. גם המחשוף, זה, זה לא, היום עושים, היום יש רגרסיה, מוציאים את השתלים, בדיוק. אבל אז הסיליקון, לא היו, לא היו, הא האובייקט היה אפילו לא חזה גדול, אלא חזה מסולקן. בדיוק. כאילו, שיראו... שזה, שזה פייק. שזה פייק, בדיוק. <laughs> כן. זה לא חזה ממסיתא. חזה הפלסטי. בדיוק, חזה פלסטיק, פלסטי, שיראו את המתיחה של הסיליקון, שהעמידה שלו תהיה מוגזמת. נכון, שזה והאופנה באמת גם זה... מגיבה לזה, ואנחנו נראה המון מבטחים, אה, מבטחי חזה מאוד מאוד עמוקים. אה, ושימו לכם באמת בראש את מריה קרי, את ג'ניפר לופז בשנות האלפיים, וכל הבגדים שלהם, אה, שהם לבשו גם בהופעות המדהימות והמרהיבות שלהם, אבל גם בכל האירועים המ... האופנתיים והנוצצים. כן. אה, אנחנו נראה ממש את החזה הפלסטי, העגול, העומד, הקיים בזכות עצמו, זה שלא צריך שום תמיכה כן. אה, ושום... שום דבר. Uh, ועל המאה ה-21, שזה בעצם השנים שאנחנו נמצאות בהן היום, כן. אנחנו בעידן פוסט... פוסט מודרני. פוסט פאוסט. והעידן הזה אומר שהכל אפשרי. שברנו את הכל בפוסט מודרניזם. שברנו את uh, קייט מוס, הגענו למריה קרי, שברנו גם אותה, אפשר תשכחי, וגם גם וגם אותה. גם, גם אחרי מריה, מריה היה לנו את בריטני, קריסטינה אגילרה, עם, עם החזה הקטן והזה. נכון. היה עוד איזה וייב כזה של בריטני, נכון, קריסטינה. נכון, וזה... גם uh, ג'ניפר לופז יש לה, אל טיטי, שלא טיטי, יש לה חזה קטן יחסית, הוא כאילו... לא יודע, הוא לא יודעת אם הוא קטן, הוא מאוד מסודר ועשוי, מאוד מסודר, כמו עשוף, שדיברנו סי, כזה. קודם. אבל במאה ה-21 אנחנו לא נוכל להתעלם eh, מדימויי גוף, את הזכרת קודם את eh, ליזו. שהיא באמת הקיצון, אבל ביונס, וכל חברותיה, וכמובן הקרדישיאנס. כן, למרות שהיום, אם אנחנו ממש אקטואליות, אנחנו היום באוקטובר 2022, אז יש דיבור מאוד חזק שקים קיי הצטמצמה, עם כל הבוטילישסיות, יש המון, האינסטגרם... נורא רזתה. היא רזתה כמעט, מעל שלושה, לא יודעת, משהו כזה. כאילו, ממש רזתה בכמויות כן. כדי להידחק לשמלה של מרלין ממרו. גם החזה שלה היו כאלה שחשבו שהיא אפילו הוציאה את השתלים מאוד מאוד מצומצם, מאוד קטן. כל ה-Y2K חוזר אלינו, כל המודלים של בריטני, קריסטינה, כאילו, הכל חוזר ומצטמצם, נכון, כולל וזה החזה. נכון, וזה בהלימה למגמה שמאוד מאוד רווחת בארץ, זה ממש מטורף של הוצאת שתלים. מאוד מאוד זאת מאוד. זאת אומרת, מה שקרה בשנות האלפיים, עכשיו בעצם מתייתר, ונשים רוצות לחזור אל הקטן יותר, אבל גם אל הטבעי יותר. אבל העשוי לא אל הצנוע, כן. עשוי והפלסטיקי, הוא כבר הוא לא מדבר. Out. כן. היום כן. אני מכירה גם גברים ש, שאומרים, שלפני, ש, לפני כמה עשורים הם אמרו שפלסטיק זה הדבר, וזה מה שעשה להם, וזה כאילו כיכב בכל הפורנו וזה. היום אפילו גם ב, ב, בתעשיות האלה של הסרטים המבוגרים, אנחנו רואים שבאמת יש חזרה, כאילו פחות פייק. פחות סיליקונים, פחות, ש שזה די מדהים, כלומר גם נכון. שם אנחנו חוזרים יותר למקור ואני עדיין חושבת שיש פה משטור כי אף אחת לא ששה אה, ועטה על חזה אה, צנוח מדי. על חזה שאנחנו מתארים כמו שתי שקיות שוקו. ברור. כאילו ברור. גם החזה הקטן, זה תעשה לי אותו קטן, טבעי. מי שמוציאה בדרך כלל עושה גם ליפט קטן. יש לי כמה וכמה, כמה וכמה חברות שהוציאו שתלים והם עשו יחד עם זה ליפט. ברור. כאילו זה קטן, אבל טבעי. <טיריק> איך שאת a... לא מסתכלת על זה <מח> בתרבות המערבית, שאנחנו מדברים על זה היום, זה קטן במידה, זקור במידה, כאילו הוא עדיין מאוד מאוד נערי. אנחנו מדברים מאוד... במאה ה-21 על גוף שנקרא הגוף המלאכותי. זאת אומרת, גם אם את רוצה מראה טבעי, את עובדת עליו קשה. מה זה קשה. עובדת? את מסדרת את זה, את מארגנת את זה, יש לך את כל הכלים הטכנולוגיים לעשות את זה. כן. <אם>... וזה עדיין ממשטר. השורה התחתונה, שגם כדי להשיג את המראה ה... לא פייקי, כאילו כבר יותר קל להשיג מראה של סיליקון. גם להוציא שתלים. בדיוק, זה, זה הליך. זה עבודה, מוציאים את השתלים. זה סיפור, בדיוק, זה, בדיוק. זה מאוד מורכב. כך או כך נשים והחזה שלהם, אני חושבת שזה סיפור, כאילו, אני, אני, אין לזה סוף. כאילו, את אמרת שהיום אנחנו בעידן שהוא פוסט-פוסט ומקבלים הכל וזה. אבל עם כל אחת, אני לא מכירה מישהי, אולי רק את... לא אמרתי שמקבלים, שמסתכלת, אמרתי שהכול מעורב. הכל, הכל ו... יש לך זה וזה וזה וזה, אבל כן. המחקר מגדיר את הגוף של המאה ה-21 כגוף המלאכותי. ש... ככה קוראים. כשאני מסתכלת על איזו, על החזה שלה, על הצניחה, ה... יש לה צניחה של איזה חמישה עשרה, אני לא מגזימה, יש לה צניחה, זה גורם לי להרגיש, אני, אני זזה באי-נוחות, זה גורם לי להרגיש לא נוח, להסתכל על חזה, עכשיו יש לה מיליארדים בבנק, זה גורם לי להרגיש כאילו למה שלא תעשי ליפט קטן, הרמה <laughs> הקטנה כזה. עד כדי כך אני צרובת כן, מאבקים כן. סביב הנושא של החזה, ואני חושבת שכמעט כל אחת, כל אחת מאיתנו נושאת. כן, נוסית... מוסכמות תרבותיות, הן כן, משורטות את כולנו באותה מידה. באותה מידה. רחל גט סלומון, איפה אפשר למצוא אותנו? אנחנו בספוטיפיי, אנחנו ביוטיוב, אנחנו באפל פודקאסט, בגוגל פודקאסט וגם באתר של עוד יותר. איזה כיף היה, אני שמחה לחזור. ביי ביי. ביי.